מדריך פשוט להרכבת סוכת פלא, דגם, ווד. אז כבר בניתי, אבל נסביר פה מה הפרוצדורה. יש פה 4 כאלה שעליהם יש צבע כחול ו4 עם צבע לבן. אני שמתי למעלה את האלה עם הצבע הכחול, כתוב עליהם A. בכל מוט יש 3 כאלה צ'ופצ'יקים, 1, 2, 3. יש פלסטיק. עכשיו המוט הפנימי צריך לצאת מהצד של הפלסטיק לפה. זה קורה בכולם. ואז המוט הפנימי מתחבר צד אחד לפה עם הצ'ופצ'יק, והמוט העבה מתחבר צד שני לצ'ופצ'יק. מרכיבים קודם את התחתית ואז את המוטות. פה אותו דבר יש את הפלסטיק, זה גם יוצא לצד של הפלסטיק, וזהו.